שלום לכל בנות ישראל הטובות והצדיקות בימים האלה שבהם אנחנו מדברים המון על עצב ועל קינות ועל חורבן. צריך לזכור שרבי נחמן מברסלב אומר לנו שקינות זה אותיות תיקון. זאת אומרת, כל זמן שאת מסוגלת לקונן ולבכות על מה שחסר לך, זה אומר שאת עדיין אישה מקווה, אישה לא מיואשת. מי שמיואשת כבר לא זוכה לבכות. אנחנו תמיד אומרות שאיכה ישבה בדד, המילה הנוראה ביותר היא לא איכה והיא לא בדד, היא ישבה. מי שכבר יושבת ונינוחה בתוך חייה הלא שלמים, מרשה לחלומות שלה למות ואין לה כבר כוח, איך כתוב במגילת איכה המופלאה הזו, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח. כתוב שם שזה חסד עצום, כתוב במדרש, שאת לא מוצאת מנוח במקום שהוא לא נוח. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתמצאי מנוח לכף רגלך, כי את יושבת כרגע במקום שהוא לא שלם. כל השנה אנחנו מטיפים לך להשלים עם המציאות, לומר תודה גם על מה שאין. זה לא הזמן עכשיו. עכשיו לא מבקשים להשלים עם המציאות, מבקשים להשלים את המציאות, להגשים את כל החלומות של הבית השלם. בית, המשמעות שלו כשמבקשים על בניין הבית, זה תקשורת ישירה, שאת מדברת ועונים לך, עם האיש שלך, שיש לך מענה לכל השאלות שאת שואלת אותו ולכל הדאגות שלך, עם ילדייך, שיש לך מענה עבורם, שלהם יש מענה חכם לכל הדרישות שלך מהם, הקדוש ברוך הוא שעונה לתפילות שלך. זה המושג בית, וכשהרומאים החריבו את הבית, זה הופך להיות שדה. ציון שדה תחרש. בית זו האינטימיות, השאלה והמענה, הזוגיות. ושדה, את תלכי לבדך בשדה. את מרגישה שהשמיים חרשים. ציון שדה תחרש, אומר אספסיאנוס, שהאישה הזאת תרגיש לבד, שהיא תרגיש שכל התפילות שלה מיותרות, שהאמונה שלה לא משתלמת בכלום. אז את מתיישבת ואומרת, קרמה, זה מה שהשם רצה? אני מקבלת את זה. השם רוצה אותך שמחה, רוצה לראות אותך בבניינך, רוצה שתצעקי איכה. מה זה איכה? איך? ככה. לא יכול להיות שמתו לי כל החלומות. והיום הזה רוצה להגיד לנו שכשמגיעים לנקודת השפל הכי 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 גדולה, שזה חצות היום של תשעה באב, דווקא מהתשעה באב הזה יוצאת תשועה. מתשעה חודשים נולד ילד. אני רק אספר את המדרש המדהים שמופיע גם פה בספר הזה, כמה עם ליבך, סיפור כל כך יפה וכל כך אופייני לדור הזה. חזל מספרים על איש שהיה חורש את השדה, שוב, אותו מוטיב, השדה. חורש את השדה בפרתו, ופתאום היא מפסיקה לעבוד ורובצת תחתיה. וערבי אחד שנמצא לידו, איש עם חושים מאוד מאוד דקים, אומר לו, אתה יודע למה היא הפסיקה לעבוד? אומר לו, לא. אומר לו, כי בית המקדש נחרב עכשיו, והחיות בחושיהן הדקים מרגישות את זה. האיש מתיישב על הרצפה ומתחיל לבכות, בית המקדש נחרב, פתאום הפרה קמה וממשיכה לחרוש. אומר לו האיש, למה היא קמה עכשיו? עונה לו הערבי, מפני שעכשיו, ברגע זה ממש, נולד המשיח. אומר לו, איך קוראים לו? אומר לו, מנחם בן חזקיה. אומר האיש, אני מפסיק עכשיו לחרוש שדות, אני הולך ומוכר טיטולים. למה? ההסבר הוא שאם עד עכשיו היינו עם הארץ עסוקים באדמה ועסוקים ביומיום, התעסוקה המרכזית שלנו, נרצה או לא, בדור של המשיח, תהיה הילדים שלנו. למה אתה הולך למכור חיתולים? הוא שואל אותו. הוא אומר, כי כך יבואו אליי נשים עם תינוקות ואני אזהה מי זה המשיח.
ונשים מגיעות, קונות ממנו טיטולים, והוא שואל איך קוראים לו יצחק, איך קוראים לו ז'וז'ו, איך קוראים לו אברהם. ובסוף היום הוא רואה אישה עם ילד מזוהם בידיים, והוא אומר לה, אין לך כסף לקנות לו חיתולים, נכון? בואי אני אתן לך בחינם. והיא אומרת, עזוב, אני לא רוצה לרחוץ את הילד הזה. הוא אומר לה, למה? היא אומרת לו, כי הוא מביא מזל רע לעולם. הוא אומר לה, איך את מעזה לדבר כך? היא אומרת, בטח, בשנייה שהוא נולד, בית המקדש התחיל להיחרב, זה ילד של מזל רע. אומר לה, תגידי, איך קוראים לו? היא אומרת לו, מנחם, בן חזקיה. הוא אומר לה, את יודעת מי זה הילד הזה? הוא מבשר המשיח, הוא זה שמבשר את הגאולה. כמה פעמים את מביטה בילד הזה ואומרת, די, די, כמה אני אצטער מהצעיר הזה. כמה אני אראה אותו מתלכלך, כמה אני אראה אותו לא שמח, כמה אני אראה אותו יושב בדד של אמא שלו, מבקש לינוק ולי אין מה להניק אותו, כי אני לא יודעת מה הוא צריך, למה הוא כל הזמן עצוב, למה הוא כל הזמן בכעס. הילדים האלה שנושאים על גבם צער נורא, ככל שיהיו יותר דורות, הם ייוולדו עם צער שאין לך מושג אימא, למה הוא ילד עצוב? מה עשו לו רע? הם פשוט רחוקי בית מקדש. ככל שהדורות מתקדמים, הצער שלהם הוא צער של ריחוק מן המקדש, אנחנו יותר קרובות מהם. והנשמה שלהם מרגישה את הצער הגדול הזה. וצריך לדעת שהילדים האלה בריחוקם, באימה שאנחנו מרגישים כשאנחנו מביטים בהם, הם מבשרי משיח, הם כאלה מבשרי גאולה. תני להם הגיז, תני להם פמפרס, תפנקי אותם, תנקי אותם, גם כשנראה לך שהם מלוכלכים. באמת, באמת, הקטנים האלה הם השכינה. כתוב במדרש, כהנים גלו, לא גלתה שכינה עמהם, לוויים גלו, לא גלתה שכינה עמהם, ילדים שבירושלים גלו, גלתה שכינה עמהם. שנאמר, עולליה הלכו שבי לפני צר, ותצא מנבט ציון כל הדרה. הדרה זו השכינה, פנה הדרה, פנה זיווה, פנה הודה. מה היא אומרת השכינה? אני הולכת עם הילדים. הילדים האלה יקבו מהמקום הנמוך שהם יגיעו אליו בדור משיח, מהאייפונים ומה, לא יודעת מה, איזה לכלוכים. הם ירימו עיניים לשמיים ויגידו, די. אנחנו רוצים גאולה, אנחנו רוצים בית. זה גילוי מדהים. אל תקרי בנייך, אלא בונייך. הפוך לגמרי, אמא אמורה לבנות ילד, לא? זהו שלא. הבנים יבנו לנו את הבית שאיבדנו. תאהבו אותם, תעתירו באדם בתשעה באב הזה. תצעקו עליהם איכה, איכה תשתפכנה אבני קודש וראש כל חוצות. הם אבנים קדושות שצריך לאסוף ולחרוז שוב. לתכשיט מדהים, הם יעמדו בראש בעזרת השם כשהמשיח יבוא. ואת שפחי כמים ליבך. מה זה המים האלה? כתוב במגילת איכה, גדול קיים שברך, מי ירפא לך? וחז"ל אומרים, מי שירפא את שברו של ים, הוא ירפא את ליבך השבור. מה זה שברו של ים? זה הגלים שכל הזמן נשברים, רוצים לעלות למעלה ונשברים. מכירה את זה? גל, רודף גל ונשבר, גם את לפעמים, נכון? כל כך רוצה לעלות למעלה ושוב נשברת. מי שירפא שברו של ים, הוא ירפא את שברך. הקדוש ברוך הוא יגיד לך, עוד רגע תפליגי אל הים הפתוח, תהי כאוניות סוחר, מחכה לך כזו שמחה שלמה וגדולה. כל מה שאת צריכה לעשות זה להשתמש בכלי הכל כך יקר הזה שקוראים לו דמעה, מצווה של סוכות סוכה, של פסח מצה ושל תשעה באב דמעה. בכה תבכה בלילה. מה התיקון של איכה ישבה בדד? מה הפסוק שמגיע אחר כך מיד בבית? בכה תבכה. הבכי הזה מתקן הכל. שוטף הכל, שערי דמעה לא ננעלו, זה כמו מים של ספונג'ה שנכנסים תחת דלת נעולה, כל הלכלוך נתקע, המים עוברים מתחת, ככה דמעה שלך, ובעזרת השם שנזכה
בזכות כל הדמעות הטהורות של בנות ישראל, אחרי הבכי והעיניים המושפלות, פתאום יגיד לנו השם שאי, סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך, הילדים הכי רחוקים, בנייך מרחוק, יבואו, ובנותייך, על צד תאמנה, מצד שבכלל לא חשבת, מאומן, על צד תאמנה, פתאום באיזשהו שביל מן הצד, יחזרו לך הביתה ותגידי, מי אלך אב תעופנה, וחיונים אל ארובותיהם, להביא בנייך מרחוק, שכולם בעזרת השם יזכו לבית שלהם, לזיווגים הגונים, לשמחה, לילדים וילדות צדיקים וצדיקות, שניבנה כולנו בבניין ירושלים.